שיט, מה הסיסמה? מה? היי, שכחתי את הסיסמה שלי. מה המייל שלך? המייל שלי, מה המייל שלך? או שגם את זה שכחת? הנה. שלחתי לך קוד. הנה, קיבלתי. 4637. מה? אתה רובוט. מה? לא. אתה רובוט. אני לא רובוט. תהיה אמיתי איתי, אתה הוא רובוט. לא. רובוט. לא. לא רובוט. אני לא רובוט. אתה רובוט. אני ליטרלי לא רובוט. אז תראה לי איפה יש אופניים. בדרך נראים אופניים. בבקשה. אוקיי. רמזורים. בחרת עץ. עץ זה לא רמזור. אתה רובוט. רובוט טמבל. אני באמת לא רובוט. כנראה שצריך לקרוא לשותף שלי. השותף שלי? עכשיו אני צריך שתגיד לי איזה אותיות אתה רואה פה. מה? צריך שתגיד לי מה אתה רואה פה. איזה אותיות אתה רואה פה? אין פה אותיות. יש פה אותיות, אתה פשוט לא יכול לראות אותן, אתה גם לא תצליח לראות אותן בחיים. עוד אחד שתפסנו. תפסנו עוד אחד. תפסנו רובוט. עוד אחד, רובוט זה רובוט. בבקשה, אני באמת צריך את התוצאות של הבדיקות האלה, בבקשה. אוקיי, פשוט תחליק את הפאזל הזה. אוי, בזה אני טוב. היי, זה אתה. וואי, איזה כיף סוף סוף, אתה לא מבין איזה משוגעים. אתה לא מבין איזה משוגעים. איזה כיף, כן, כי כמה זמן חיכיתי לראות אותך. יש לך כלי מדיה.